לא. אוקיי. אני מצלם ולא דיברנו אפילו על זה שאנחנו די קרובים לסיום המשחק. יש פה משהו? וואלה, אני די בטוח שהיינו פה כבר, אבל בטח הייתה איזה בעיה בסייב או לא יודע מה. טוב, F6 אנחנו באנו לפה. רגע טוב, אין לי מושג, יאללה. או פשוט נסיים עם זה. יאללה. נראה שיש פה פורטלים. נעריך שזה זה. F6, נקפוץ. אין לי מושג איפה אני. אוקיי, איפה הייתי לפני רגע? ממש לא. ממש לא. טוב. אבל אין לי מושג איפה להיות. או, זה אני אוהב. אני באתי מפה, נכון? יש פה משהו? וואי, אין לי כלום. אין לי פשוט כלום. טוב. יפה, חזרנו להתחלה. אבל יש לנו חיים קצת. ניסיתי 1, 2 ניסיתי? 2. רגע, יש פה איזה חדר. אוקיי, הייתי בחדר הזה כנראה. אוקיי, F6. מה קורה? מה יש פה? הייתי פה, לא היה פה מעבר. מה טוב? טוב, בעיה שלכם. וואו, איזה כיף. איזה כיף. אוקיי. טוב. לאן לא קפצתי עדיין? ממש לא. ממש לא. איפה זה? וואלה. מישהו מוכן להגיד לי איך להגיע לאן שאני צריך להגיע? הופה. זה לא מניאק. מאיפה באת? לא מצחיק אותי. מאיפה הם באים? אפשר להסבר? יואו! ראיתם מי היה שם?
אתה אמיתי? כל מה שעשיתי היה לחינם? לא, לא, לא. תעזור אותי. תעזוב, לא, לא. לא, לא, רגע, לא. ראיתי אותך. ראיתי אותך, בוא לפה. יש משהו למטה? לפחות שאני לא אאבד הרבה חיים. אחד זה לא. 2 זה אולי כן. בוא לפה. בוא ננסה 3. אוקיי, 3 זה לא טוב. אוקיי, אנחנו צריכים ל2. קודם כל זה חייב להיות 2. אוקיי, F6. 6 זה לא? שש זה לא, אוקיי. יש לנו 2. 6 זה לא. בוא נעשה 4. אוקיי. אולי זה 4, רגע, בוא נעשה עוד פעם. אוקיי. אוקיי. בוא נעשה 8. איפה אני? אין לי מושג. אוקיי. אוקיי, בוא נחזור לאיפה שהייתי מקודם. איפה שעשיתי קוויק סייב. אוקיי, זה לא 8. בוא נראה, אולי זה 7. או 9. כן, זו הייתה טעות. לא 8, לא 9. אז בוא נעשה 7. אבל זה קטע דפוק פה, בסדר. אוקיי. לפה אנחנו בדוק צריכים לדעתי. לאן פה? אוקיי, פעם אחת ל1, פעם אחת ל2. אוקיי. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים... רגע, הייתי ב1. צריך ל2. אוקיי. משם באתי. אוקיי. מה זה פה? הייתי פה. אוקיי. אוקיי. 1. לחצתי לך כבר? אוקיי, לחצתי כנראה. בואו ננסה 2. זהו, פתוח. מה אני צריך? עכשיו אני צריך לקפוץ שם. אוקיי. הגעתי. נראה שאני מתקדם. זוז ממני, זוז ממני. אוי אוי, הכל רועד. כנראה הגעתי סוף סוף לאן שאני צריך להגיע. יו.
יאללה, פתח לי גבר. Freeman, you finally found us. Yes. This is the guy. I Yes. thought you'd never make it. Yes, I am the guy. Supply depot for our first survey team. Quite a few handsome specimens were collected from the border world and brought back this way. Before the survey members started being collected themselves, that is. We suspect there is an enormous there, created by the intense concentration of a single powerful being. You will know it when you see it. Uy, uy, uy. Kill it. Yeah, you'd better kill it. Of course, איזה you כיף. owe us nothing, Mr. Freeman. תביא את זה. But you've come this far. You know as much about these creatures as anyone. Enough to know that if you don't wipe it out, there won't be much for you to come home to. Yes. So, if you're willing, my colleague is waiting for you at the main portal controls. He will open the gates for you, Mr. Freeman. Do hurry. מה זה, Don't מה זה? forget to gear up. I'll cover you while you're waiting for that portal opening. יו. איזה כיף. This, Mr. Freeman, is a long jump module created expressly for איזה navigation into גבר. worlds beyond. I certainly hope you רגע. receive long jump training. רגע, לא Because הבנתי. once you're in זה עובד או לא? you will need it. I would advise you to הולך לזן? crossing over. וואלה חברים, אני הולך לאיזה עולם... עולם לא שלנו אני הולך. הולכת להיות עכשיו מלחמה מוגזמת. מוגזמת? מה זה מוגזמת? וואי וואי, הולכת להיות מלחמה מוגזמת, רגע. טוב, נתחיל מאלה, יאללה. טוב חברים, אני מקווה שאתם מנטלית מוכנים למה שהולך להיות פה, כי אני לא. יאללה. מה אני צריך לעשות? Hello, Freeman. I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up. וואלה. וואלה, אני לא קופץ כזה גבוה. זה רק אני או שאני לא קופץ כזה גבוה? נראה לי עשיתי פדיחה, רגע. רגע. וואי, אני מפחד לעשות עכשיו. קוויק, עשיתי קוויק לא מזמן. בוא נחזור אחורה. איפה? מה? אני קיבלתי את זה? בדוק? אני לא מרגיש שיש לי את זה, אחי. לא, אני לא צוחק, יעני. איפה זה? מה? זה עליי? בדוק? לא, אני רציני לא מרגיש שאני קופץ גבוה. הנה, אוקיי, עולה עכשיו. טוב, איפה היינו? לא, זה הפוך, זה צד שני. Okay, why not? Didn't want to die alone anyway. I certainly hope you know that. Hello, Freeman. I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up. hurry up לאן? מה אני צריך לעשות? This is as far as I go. אוקיי, אני מחכה לו. אוי, עוד שנייה לחצתי על ה... טוב, לא משנה, חברים. טוב, אתה הולך למות, סליחה שהבאתי אותך. לא הבנתי כל כך את הסיטואציה. אני לא מרגיש שאני קופץ גבוה. בסדר. מסתדר. All right, I can open the portal now. פתח. The process is complicated. פתח, אח שלי, אנחנו מוכנים למכות. I must not be interrupted, or I will have to start all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? Yes. I will begin. Yes, קפטן, yes. אוקיי, עכשיו התחיל אקשן. עכשיו לא בסטלבט? צריך להיות רציני. אתה עוד שנייה מת. Oh dear. אוקיי, יצורים מעופפים שלא ראינו כל המשחק. תירה בו, כל הכבוד. כל הכבוד, אנחנו צוות טוב. We're almost there, Freeman. Get yourself in position. אוקיי.
וואי וואי, הם מהירים. תגן עליי, דוד. הוא עוזר לי? איפה? It's ready. You must go now. זוז, זוז. ביי חברים. עושה טעינה בפורטל. אוקיי, אנחנו בעולם הזן, חברים. אוי, מה הוא לוחש? בוא נראה אם זה עובד, רגע. וואי וואי, אנחנו בעולם הזן, חברים. אין, זה, אני אומר לך, אני בלי זה. אני לא צוחק איתך, אני בלי זה. אני אמור להגיע לשם, נכון? אני אומר לך, אני בלי זה. אני אומר לך, אני בלי זה. אני בלי זה. הרסתי משהו באלגוריתם של המשחק, אני בלי זה. זה לא אמור להיות ככה. ואני לא מסתלבט אפילו. וואלה. הקפיצה לא אמורה להיראות ככה. חברים, אני מוכן להתערב איתכם מה שאתם רוצים. אין, כאילו, אין, זה רחוק מדי. יש פה איזה פשלה. טוב, בוא נעשה... לא יודע, אני אגיד לך. איפה שהייתי לפני רגע. All right, I can open the portal now. The process... לא, לא, לא. וואי, וואי, בעיה. וואלה, זה... רגע, אולי אני צריך לשים את זה על עצמי? לא, אין לי את זה. אין לי את זה, אני לא יודע. וואלה, זה משגע אותי. אני שנייה ביוטיוב מחפש איך אמורה להיות הקפיצה הזאת. אני אומר לכם משהו פה לא... משהו לא אמור להיות ככה. שוב לחכות לשליח. רגע. לא, אני אומר לכם, זה משהו פה לא טוב. משהו פה לא טוב, חברים. אני רואה מישהו קפץ את זה בקלות. זה לא אמור להיות קשה ככה. וואלה, אין לי מושג מה אני עושה לא נכון. אולי אני צריך שתי לחיצות, אולי לא יודע מה. וואלה, לא יודע. אני יכול פה תסביר. בוא נראה אולי משהו בקיבורד. ג'אמפ, ספייס, כרגיל. מה אני עושה לא נכון? לא, זה אין פה בית. טוב, עכשיו לא קפצתי. לא, אין, אני אומר לכם, משהו פה לא... מה זה אומר מבחינת איך שעברת את המשחק? הוא גם לא קופץ כמו זה, אני אומר לכם.
הוא לא קופץ כאילו בחלל. לא, אני לא יודע מה לעשות אפילו. All right, איך I אני can חוזר open the אחורה? portal now. The process is complicated. לא. Once it's begun, I must not be לא, אז אל interrupted, תתחיל. or I will אל have to תתחיל, start חכה. all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? I will begin. לא, תהרוג אותי, אני כבר לא יודע מה לעשות, באמת. זה לא מצחיק אותי. מה? תעשה את הלמדה הזה, רגע. לא, זה לא הגיוני, חברים. די. All right, I can No, open no, the no. portal now. No, The no. process is complicated, and once it's begun, I must not be interrupted, or I will have No, to no, start אני אומר all לך, יש over פה איזה again. פדיחה. Don't enter the beam until I give the okay. Let's go. Understood? I will פתח לי פה. begin. פתח לי פה, זוז, תעצור הכל. די, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. לא. Look here. איפה? הם מתפוצצים? וואלה. לא, עכשיו ברצינות, כאילו... לא, זה לא אמור להיות ככה. אני אומר לך, אני רואה פה סרטון כרגע בלייב. הם קופצים כאילו, כמו לא יודע מה. למה זה קורה לי? מה זה אומר שאני צריך לעבור הכל מההתחלה? אני בלי הקופץ, מה אני יכול לעשות? לא אמיתי כאילו. הנה מישהו פה. אוקיי, הוא מסביר פה משהו. run forward, crunch, jump. לא, הוא עבד עליי. לא, בכלל. run forward, crunch, jump. לא. שנייה. לא, משהו פה לא עבד טוב. לא. אין לי... בכלל לא. הוא לא קופץ. אין, הוא לא קופץ, הוא רק מתיישר. מה אתה עושה? מה זה השטות הזאת? אתה יכול להסביר? דק. הבנתי חברים, זהו, מצאתי את השיטה. אני צריך ללחוץ. סליחה אח שלי. אוי, זה אני. מי זה? זה אני הקודם. זה אני מהעבר. לא, עכשיו הגזמתי. שיט. לא. רגע. אוקיי. בוא, תיוולד. אוקיי. מה? אוקיי. טוב.
אוקיי, איך עשיתי את זה עוד פעם? ממש לא כך. run forward duck פלוס jump. ככה, כן, בדיוק ככה. מה זה? מה זה? מה זה? אין פה עוד אף אחד. אוקיי, הייתי שם, עכשיו אני צריך לפה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי. וואלה, אני לא יודע, אני בחלל, לא יודע איפה אני בעולם אחר, מה קורה? בוא לפה. אוקיי. עכשיו אני מאמין לפה אני צריך. אוקיי. עכשיו זהו למטה. אוקיי, הגעתי למטה חברים. לא יודע, אני צריך לעשות... אוי, נכון, אני צריך לרדת פה לאט לאט. מי יורה בי? אתה? או יש פה חיים. הדבר הזה יורה בי, מה? טוב, וואי וואי, חברים, אני... בשוק מהסיטואשן בכלל. נתקעתי פה שעה לבדוק איך אני קופץ רק. נו יאללה, וואי. לוקח זמן הדבר הזה, ואתה ממלא לי את הזה? דרכתי על הפרח, שברתי אותו. תירגע. לא, רציני עכשיו, לא אני צריך... לא, אל תירה בי. F6. בואנה, נו, זה לא כזה גדול המקום, אני ראיתי. נו, ועשיתי פה סיבובים, ומה? אני צריך לקפוץ על האלה הרחוקים? די, אל תזיין את המוח. אני צריך לקפוץ עליו? למה נפלתי? אני צריך לקפוץ עליו, זוז. אוקיי, זוז שנייה. אני צריך לקפוץ עליו, אוקיי. צריך להיות שם. או פה. מה אני צריך לעשות פה? טוב, לתקוף את זה חזרה לא עוזר. זוז. טוב, בוא ננסה לעלות על זה, אני יודע. אוקיי, עליתי על הדבר הזה. מה אני צריך לעשות עכשיו? מה, אני כזה קלולס, מה אני צריך לעשות, אחי? סליחה, אני עוד פעם רואה ביוטיוב מה צריך לעשות. לא הגיע לי מה שקורה פה. רגע. אוקיי, הנה הוא הגיע למטה. מה היה הסיטואשן? הגיע למטה, ירד למטה. אפשר לחסל את הקריסטלים האלה.
הוא זורק עליו את החרק הזה. לא יודע מה הוא זורק עליו, בקיצור. הוא מחסל את הקריסטלים. נראה לי זה הכרחי לחסל את הקריסטלים, אה? ואז הוא נכנס פנימה. אוקיי. טוב חברים, אני צריך לחסל את הקריסטלים. חשבתי זה בלתי אפשרי. סליחה. באמת לא ידעתי את זה. זה לא היה נראה אפשרי גם. יש פה עוד קריסטלים? לא. לא, זוז ממנו. דה. טוב, פה אין משהו. נו, אז מה, עכשיו באמת עשיתי הכל. אוקיי. עכשיו באמת חיסלתי את כל הקריסטלים, ומה זה עזר לי? לא מסתלבט. וואלה, לא צוחק. פה? די, נו, מקום זה נראה לא טוב. אני יכול לשחות במים? יואו, איזה מהיר אני. יואו, מה עשיתי? אני צריך לפתוח? לא. מה זה? מה תקף אותי? רגע, אוקיי, אני צריך לפתוח את כולכם. נכון? רגע. אוקיי, פתחתי את כולם. מה עכשיו? עכשיו רגע, מחכה שהוא... זה... אוקיי, מה עכשיו? אני צריך להיכנס לפורטל? נכון? גונארס לייר. מה השעה? 34. טוב, נראה לי נסיים. אוי. ממש לא. נשאיר את זה לפרק הבא. ביי.